תל אביב, ושיחק בקבוצת הנוער של המועדון, במכבי דרום ובקבוצה הבוקרת החל משנת 1973 ועד אפריל 88, כך 15 שנים רצופות. בתקופה הזאת הוא זכה עם מכבי ב-15 תוארי אליפות, 11 גביעי המדינה, שתי אליפויות אירופה בשנים 77-81. הוא הופיע ב-206 משחקים בגביע אירופה וכלה 873 נקודות. שיחק בנבחרת הנוער של ישראל ולבש 85 פעמים את מדי הנבחרת הלאומית. יעלה ויבוא חתן הערב שלנו, מוטי ארסטי!